Uh, אני רוצה שנמשיך את השידור בעניין, uh, בעניין חב"ד, זה השידור השלישי. אז ככה, צהריים טובים חברים, אני רוצה שנמשיך את השידור uh, בעניין חב"ד, זה השידור השלישי, ואני הרגשתי את זה גם בשידור הקודם. Uh, השידורים הללו הם לא רק לידע כללי. הם לא רק uh, לתכלית של ידע היסטורי, אלא הם גם רלוונטיים uh, למקום שבו אנחנו נמצאים, הם רלוונטיים uh, מאוד למה שקורה סביבנו, uh, ובעיקר לעובדה שאנחנו כציבור הישראלי היהודי uh, במדינת ישראל צריכים להתעורר ולהתבגר ולהבין שאנחנו צריכים פה איזשהו אה, גיל התבגרות, איזושהי התבגרות אה, אה, ברמת התודעה היהודית הדתית שלנו. אני לא מדבר כאן לחילונים כרגע, אני לא מדבר כאן לציבור הכללי, אני מדבר לציבור הציבור הד, הדתי. האנשים הדתיים במדינה הזאת חייבים להתעורר, ולהבין שאנחנו לא יכולים למכור את זכות הבכורה שלנו כאן במדינה, אחרי שכבר... הדורות שלפנינו הקימו מדינה. אנחנו לא יכולים למכור אותה לכל מיני כתות אנטי ציוניות, אנטי מדינת ישראל, אנטי הזכות שלנו להיות כאן, אנטי ריבונות יהודית בארץ ישראל, רק בגלל שלהם יש בגדים שחורים. יש פה איזושה, איזשהו אה, אה, מאחז עיניים, מאחז שווא, שמתגו לנו, לנו איזושהי תדמית כזאת, חרדית. שהיא כאילו בעלת הבית על התורה. והיא היחידה ש... שיש לה say פה לגבי מה קורה ברמה היהודית. וכאילו שבמרכז הארץ, במקומות שהם לא בני ברק ולא ירושלים, אין יהדות. ואנחנו הולכים שווי אחרי הדבר הזה. אנשים שהם אה, חיים במרכז הארץ, הם תחת הרושם שהם דתיים סוג ב' במדינה. ומה שלא הגיע מגליציה או מליטא או, מליטה או, מ, או, מ, או מ, מליאדי או מלובביץ' או מה, מאיפה שזה לא יהיה ולא נשאר עם, עם כל התכתיבים שלהם אז הוא אין לו בכלל מה להגיד ובפועל המשמעות של זה היא שאנחנו מכרנו את הבכורה לא אנחנו, אני לא מכרתי שום דבר אבל העם פה בישראל הוא מכר פה את הבכורה שלו תמורת נזיד עדשים. יש כאן ציבור שלם של אנשים שמרגישים, שמרגישים נחיתות, מרגישים נחיתות ביחס לכתות האלה, ו ו ו ורואים את זה גם, יש איזושהי התנועצם שהציבור שרוי, שרוי בה. וזה נובע, זה נובע מזה שחיבלו בתודעה שלנו. חיבלו בתודעה היהודית שלנו, ואני לא מדבר איתכם על השמאל. אני לא מדבר איתכם על הגורמים הפוסט-ציונים באקדמיה. אני לא מדבר איתכם על הקרן החדשה לישראל. זה התחיל הרבה לפני זה. השורש של החבלה הזאת מתחילה בבתי המדרש האנטי-ציונים, שהוציאו והעלימו לאנשים מהתודעה. את הרבנים האמיתיים שהיו אמורים להיות להיות ידועים פה לציבור ושהיו אמורים להיות הזרם המרכזי הזרם הדתי המרכזי פה אנשים היום לא יודעים מי זה הרב קלישר הם לא יודעים אפילו מה הוא אמר תשלחו ברחוב תשאלו את הבן אדם הממוצע אתה יודע מי זה המילובביץ' יגידו לך בטח זה טוענים שהוא המשיח רחמנא ליצלן תשאל בן אדם אם אתה יודע מי זה הרב קלישר הוא לא ידע אולי הוא ידע שיש רחוב בעיר שלו, קאלישה, הוא לא יודע מי זה. וזה בגלל שהפכו את היוצרות. זה מה שנקרא מלך, זקן וכסיל, וילד מסכן וחכם. המלך הזקן והכסיל הזה מטמטם פה את כולם. וזה לא מתחיל מהקרן החדשה לישראל, רבותיי. זה מתחיל מכתות כמו חב"ד, שהשתלטו על הכיפה, השתלטו על הממסדים הדתיים שלנו, ומעוותים לנו את הסדרים. הם אומרים לנו את זה בפנים. שהם מתנגדים לקיומה של מדינת ישראל. זה בבסיס של כל הדוקטרינה שלהם. ואנחנו מקבלים את זה, כן, מקודש-מקודש, רק בגלל שיש להם בגדים שחורים. זה, זה אסון למדינת ישראל הדבר הזה, זה אסון מתמשך, אנחנו בכלל לא מבינים באיזה היקפים. ודרך אגב, כל הציבור החרדי נמשך אחריהם. גם זה שהציבור שה, הדתי-לאומי היום, הוא לא ציבור דתי-לאומי, הוא ציבור מפורק. במקרה הטוב הם יודעים מי זה הרב קוק ובזה זה מסתכם הם לא פשוט סתמו להם את כל הבארות הם לא יודעים מי זה הרב קלישר הם לא יודעים מי זה הרב טייכטל הם, לא... הם לא יודעים מי זה הרב אלכלה הם לא יודעים את הדברים האלה לא יודעים שפסקו הלכה פסוקה לבנות את בית המקדש לא יודעים את הדברים האלה וזה בגלל שחיבלו פה בתודעה שלנו ואנחנו צריכים לבוא לצעוק פה בפייסבוק Eh, כמו, כמו ממש eh, במחתרת ולדבר על גדולי ישראל האלו בגלל שהוציאו את הספרים מבית המדרש ומי שהוציא את הספרים מבית המדרש רבותיי זה לא הקרן החדשה לישראל זה כתות כמו חב"ד שנלחמו מלחמת חורמה נגד האמת אז להם תחת כל עץ רענן ובכל עיר יש להם כמה בתי חב"ד ויש אה, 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 לש"ס יש אה, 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 מנדטים וליהדות התורה יש מנדטים וכולי וכולי אבל הם אלה שהוציאו את הספרים האמיתיים מבתי המדרש זה מלחמה, זה מלחמתה של תורה והמלחמה הזאת היא קובעת איך דברים נראים פה היום אנחנו ב, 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 ביום הזיכרון המלחמות וכל הסבל והצרות והדם שנשפך פה מי שלא מבין את הקשר הישיר בין זה לבין כתות שנלחמות נגד זכותה של מדינת ישראל להתקיים, עוד לא מבין איפה הוא חי. עוד לא מבין איפה הוא חי. כי אם חב"ד באתר שלהם קוראים למדינת ישראל הישות המדינית הציונית, וזו אותה טרמינולוגיה בדיוק של אש"ף, אז אש"ף למדו מחב"ד איך לקרוא לכל... לכנות את מדינת ישראל. הם אלה שלמדו מזה. זה התגשמות כל תפילותיהם. וגם דרך אגב, גם כל ה... ה... הדברים האלה שהם כל כך ה... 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 כביכול נראים לנו אבסורדים פה במדינה ודברים שהם נוגדים את כל רוח היהדות בצורה קיצונית זה גם התגשמות התפילות של אותן כתות. זה התגשמות התפילות שלהם ואז הם באים ואומרים או הנה מדינת ישראל היא מדינה כפרנית מדינת ישראל היא מדינה אפיקורסית כשבפועל זה הכל ייחלו ועשו כל מה שביכולתם בשביל שדברים יגיעו למקום הזה. כי אם גדל פה דור של אנשים שלא לא לימדו אותם לא לימדו אותם מה זה יהדות לא לימדו אותם מה זה יהדות ולא מדבר איתכם בבתי ספר כי הוציאו תכנים קריטיים לתודעה אני גדלתי כך אני יודע את זה אני יודע שאותי כשלימדו על בילו לא לימדו על הרב קלישר אם היו מלמדים אותי על הרב קלישר הייתי, הייתי יודע על יהדות בגיל הרבה יותר צעיר אז גם זה ממש הרצחת וגם ירשת גם הוציאו, חיבלו בכל הצינורות של התודעה של העם ואחר כך גם אומרים הנה הם חילונים. פלא? פלא שהציבור הכללי הוא חילוני? שנשדד מהם כל התודעה היהודית ששייכת אליהם? תבינו, הכתות האלה כל עוד שלא ירדו על הברכיים דרך אגב, הם גם אומרים את זה ללא כחל וסרק לפי חב"ד, לפי חב"ד, הם כותבים את זה בקונטרסים שלהם, יהודים כמוני, יהודים כמוני, שאני דתי-ישראלי, הם הרבה יותר מטרידים אותם, והמלחמה נגדם היא הרבה יותר קשה, מה שנקרא הציונים הדתיים, שאני ציוני דתי, כמו רבותיי. הם הכריזו מלחמת חורמה עליהם הרבה יותר ממה שעל החילונים. והם כותבים את זה בקונטרסים שלהם. למה? בדיוק כמו פרעה. כמו פרעה במצרים. כל בן הילודה יורא השליחו. את מי, את מי, את, נגד מי נלחם פרעה? נגד הבנים, לא נגד הבנות. עם הבנות לא היה לו בעיה. כי זה מפריע להם, זה נוגד את כל, ה, את כל, את כל הדוקטרינה שלהם. אז אתמול הגענו פחות או יותר לתקופתנו. הבנו שהאדמו"ר האחרון של חב"ד שכלל את השיטה והוביל אותה לצורה הרבה הרבה יותר מתוחכמת ממה שהייתה לפניו בגלל שזה היה צורך הנסיבות. ברגע שהתחילה להיות מוקמת מדינת ישראל אין הם כבר לא יכלו לספר את השקרים שלהם. קרו שני דברים שני דברים שהיו אמורים להוביל לסוף של הכת הזאת לסופה. והדבר הראשון זה השואה השואה יחד עם, ה עם, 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 עם הקומוניזם שכשהם הדיחו מיליונים של יהודים להתנגד לציונות עם השלוש שבועות ועם כל הרעיון הזה שאסור לעלות לארץ ישראל ואסור שתהיה פה מדינה יהודית והמציאו שזה יהיה אתגרות באומות והפחידו את כל העולם עם הדברים האלה ובעצם יצרו לנו גם הרבה מאוד בעיות בדרך של הציונות וסבל ועל אפם ועל חמתם הדבר, הדבר, המדינה התקיימה, אז זה ברור להם שאם הם ימשיכו בקו הזה, אז זה הסוף שלהם. אז הם ארזו את עצמם מחדש. במקום לחזור בתשובה, במקום להכיר בטעות החולנית שלהם ובמחיר שאנחנו שילמנו על הטעות הזאת, הם רק ארזו מחדש את כל העניין בדרך ערמומית ביותר. והתחילו להסתנן לתוך המוסדות הדתיים שלנו, פה במדינת ישראל, על מנת לחבל כאן בתודעה הדתית מבפנים ולהשליט את הקו שלהם. להשתמש במוסדות של מדינת ישראל לצרכם. וזו הסיבה שיש פה בית חב"ד תחת כל עץ רענן. וזאת הסיבה שהרבנות הראשית משנה את הלוחות שלה, את הלוחות, את הסמל של הלוחות העגולים, מהלוחות העגולים, שזה דרך אגב היה הסמל של הציונות מאז ומעולם. הרב קלישר והרב אלקלעי, כשהם עשו את אגודת כל ישראל, כל ישראל חברים, הם עשו לוחות עגולים. ומאז זה הסמל של בני עקיבא, ומאז זה הסמל של הרבנות הראשית, והרבנות של צה"ל. וחב"ד באו ובאיזושהי דרך שינו את זה ללוחות המרובעים המכוערים שלהם. זה רק מראה את היקף השליטה שלהם במערכת. הכשרות של בני ברק, הכשרות של לנדה, היא כשרות שבעיקרה היא כשרות של חב"ד. לנדה שווה חב"ד. השליטה שלהם פה היא עצומה. ולא כל שכן, ולא כל שכן ב, ב, בלשלוט איזה ספרים יש באיזה בתי מדרש ו, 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 ומה השיח. כי כשרב ראשי של מדינת ישראל שמזוהה עם הציונות הדתית והוא מזוהה מטעם הוא לא, זו לא, לא ציונות דתית, זה, זה, זה מכירה של, של ציונות דתית להמונים כתחפושת של ציונות דתית. אבל הוא הולך ונוסע לברוקלין שמה לחב"ד וקורע בפניו ברך ואומר לו קימלי קימלי שירד בית מקדש מהשמיים בניגוד גמור לכל רבני הציונות הדתית. אז זה רק מראה לכם את הכוח שלהם. את הכוח האנטי ציוני הזה. וזה כוח שנובע מזה שמראשיתם הם חברו לגורמים שהם עוינים את הציונות. עכשיו, אז אתמול הגענו לנקודה שהיא פחות או יותר נוגעת לזמננו, ואמרנו שחב"ד הבינו שהם חייבים לארוז מחדש את ההתנגדות שלהם למדינת ישראל, ואת ההתנגדות שלהם לגאולה. כי להתנגד למדינת ישראל אחרי הקמתה זה, זה, זה ברור שזה לא הולך לעבוד. והם נכנסו לשלב הבא של המלחמה שלהם נגד הגאולה האמיתית. סדרי הגאולה האמיתיים כמו שהם מופיעים באמת ביהדות. זאת אומרת, הקמת בית מקדש, ביאת אליהו, כל הדברים הללו, הם הבינו שהמערכה מבחינתם היא להיכנס למלחמה נגד המעגלים היותר פנימיים של התהליך. אוקיי? Okay, מדינה כבר קיימת, אין מה לעשות, זו עובדה מוגמרת. השלב הבא זה עניין בית, בניין בית המקדש. זה עניין אה, אה, מה שנקרא ביאת אליה. ועל זה הם שמו את חוד החנית שלהם. אוקיי? Okay? כשהם משפיעים כאמור, זה לא סוד. שהם משפיעים מאחורי הקלעים גם על גורמים אחרים בציבור הדתי, דרך אה, אה, שליטה פוליטית, אוקיי? על הליטאים, על, ה, אה, על הרבנות וכולי וכולי, לאמץ את הקו שלהם, לאמץ ולאכוף את הקו שלהם. אז שני הקודקודים שנגדם חב"ד נלחמת היום, בימינו, הם בעצם שני דברים שתלויים זה בזה. אחד, זה ברמה המעשית, המדינית, עניין בניין בית המקדש. והדבר השני, זה עניין פנימיות התורה. אוקיי? וזה שני עניינים שתלויים זה בזה. ובשני העניינים הללו, הכת הזאת פועלת בדרך מאוד מתוחכמת. והדרך המתוחכמת היא, שהם לא אומרים ישירות שהם מתנגדים. הם לא אומרים את זה באופן ישיר. אלא שהם בוראים לעצמם שיטה חדשה, שיטה חדשה שהיא הפך האמת. למשל, בעניין של הגאולה, הם המציאו איזושהי שיטה שמשיח יכול לבוא לפני בניין בית המקדש. זה דבר שאין לו שחר. והם... מטפטפים את זה להמון, כל הדברים האלה, משיח נאו, we want משיח נאו, כל הדברים האלה שלהם, שיוצרים אצל ההמון, ובמיוחד אצל דתיים, כל מיני אמונות כוזביות בנוגע למשיח. אמונות שאין להם שחר. זה כמו בן אדם שילך לרופא, והוא ילך לרופא מומחה, והרופא המומחה יגיד לו, אתה צריך... Uh, uh, לקחת את התרופה uh, הזאת והזאת, ואחר כך את התרופה הזאת והזאת ואחר כך אתה צריך ללכת לעשות, uh, לעשות ספורט, ואחר כך כשתרגיש קצת יותר טוב אתה צריך לעשות ככה וככה, ובמקום זה בא שרלטן והופך את כל הסדרים. עכשיו, אותו הדבר בעניין פנימיות התורה. אוקיי, okay, אז אנחנו נגיע לדברים הללו ונדבר על זה. אז דבר ראשון בנוגע לעניין, לעניין העלייה להר הבית, חב"ד התנגדו, התנגדו לעניין העלייה להר הבית, לא, לא, לא כל שכן ולא כל שכן, לעניין הבניין. מה שאנחנו מדברים פה כבר, כבר כמה וכמה ימים, Uh, כל גדולי ישראל האמיתיים פסקו, הלכה פסוקה, לבנות שברגע שעם ישראל יהיה להם ריבונות במדינת ישראל, ועוד לפני זה למעשה, ברגע שהאומות יאפשרו, יש חובה לבנות את הבית. אוקיי? Okay? והממסד הדתי במדינת ישראל, מסיבות מסתוריות מאוד, uh, פשוט יצר פה הלכה פיקטיבית בתודעה של אנשים והעלים את הדברים האלה אנחנו כותבים על זה כל היום אה, יש את הרב טייכטל, יש את הרב אירשנזון יש את הרב קלישר, יש את הרב אלקלעי הם כולם כתבו פה אחד שצריך לבנות את הבית והיום תלכו לאברך הממוצע במדינת ישראל הוא לא יודע על מה מדובר הוא לא יודע את הדברים האלה הוא מבחינתו אסור בכלל לעלות להר הבית עכשיו מה? הרב קלישר היה אפיקורס? הרב טייכטל היה עם הארץ? איך מחקו את השמות האלה מהתודעה של אנשים? איך? באיזה זכות? אתם בכלל, רבותיי, אתם בכלל מבינים על מה אנחנו מדברים פה? שיש לנו ממסד רבני פיקטיבי? אתם, אתם בכלל מתחילים להבין על מה אנחנו מדברים? ממסד רבני שמספר לנו פייק הלכה? אני בכלל, אני אומר, אני, אני אומר את הדברים, אני לא מאמין שאנחנו מדברים על דברים כאלה. אתם מתארים לעצמכם ש... היה לנו ממסד רבני שהיה אומר לנו שיום השבת זה יום ראשון? שהיה הלח... מוחקת הלכות שבת מהשולחן ערוך? היה גונז חלקים מהשולחן ערוך? אתם בעלים על, עצמך, על דעתכם דבר כזה? לאן הגענו? לאן הגענו? אז התפתח פה ממסד רבני של קורי עכביש. קורי עכביש של שיתופי פעולה של כתות שונות ומשונות שלכולן יש רק דבר אחד שמאחד אותן וזה העובדה שהן מתנגדות למדינת ישראל הריבונית ולסמכות הדתית שלה על בסיס הרבנים, ש... הרבנים האמיתיים ובראשם חב"ד בראשם חב"ד ראש המסתירים זה חב"ד אז כשהם כתבו על עניין עלייה להר הבית וזה נכון שהם לא היחידים בהקשר הזה כי, הם, כי הצליחו לגרור אחריהם את כל, כל שאר העולם כמעט כל הממסד זה לא שאר העולם התפתח פה ממסד ואם הממסד הזה הוא ממסד סורר הוא חייב לתת דין וחשבון ההלכה היא לא בבעלות הבית של הממסד לממסד אין שום זכות להסתיר ספרים כי אנחנו מדברים פה על דת על יהדות ואם הם הסתירו את הספרים זה חמור מאוד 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 אין יותר חמור מזה אין ולא יכול להיות שום דבר יותר חמור מהסתרת הספרים הזאת על גבי דורות על גבי דורות לא דורות על גבי דורות אלא כמה עשרות שנים שהם הסתירו ספרים במגמתיות וזה הוביל למחיר דמים עצום כל השתללות של, ה... של... של ירדן ושל הוואקף ושל חמאס ושל אשף בהר הבית ש... ו... כל מה שזה משליך על, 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 על היכולת שלנו לנהל פה חיים נורמליים במדינה הזאת ב, ו, ועל המלחמות שלנו עם עזה ורמאללה אתם בכלל מבינים מה ההשלכות? שזה שרוב הציבור כאן ולא כל שכן ולא כל שכן הציבור הדתי לא יודע את התמונה המלאה לגבי מה אמרו גדולי ישראל על הר הבית אתם בכלל מבינים את ההשלכות של זה? אז הם החב"ד כתבו שהם מתנגדים לעלייה להר הבית. כתב איזה מכתב בכתב יד המכוער שלו על, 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 אה, על ההתנגדות שלו לעלייה להר הבית. ומה הטעם? מה הטעם שהוא התנגד לה, לעלייה להר הבית המלובביץ'? כרגיל, כרגילם בקודש. להעליל ולגמד את עם ישראל ולהתייחס לעם ישראל כאוסף קדר ששותים. אותם טעמים של הבל ורעות רוח ורשעות שבהם הם הצדיקו שלא תקום מדינה יהודית. והטעם שלהם היה אם יתחילו לעלות גם אם בהתחלה היו כולם דתיים אז אחר כך יעלו גם אנשים דלא מעלי ויתמו להם את הר הבית. אותם טעמים של רוע ושל מוסר נוצרי שהם השמיעו לגבי הקמת המדינה. אם יקימו מדינה אז היא תהיה מדינה חילונית. רבותיי, אני לא חילוני. אני לא חילוני וכמוני יש עוד מיליון יהודים שהם לא חילונים פה במדינה הזאת, ישראלים לכל דבר. אני נמאס לנו שמעלילים עלינו שאנחנו חילונים. אני לא פחות דתי מאף חבדניק. אני לא פחות דתי מאף חבדניק. אני לומד יותר תורה בשבוע ממה שהם לומדים בכל החיים. אז נכון, אני איתה, אני לא, אין לי את הבגדים השחורים שלהם, אז מה? וככה גם כל רבותיי. ועוד ציבור, ציבור קדוש שלם של, של יהודים ישראלים פה, שנותנים את נפשם על קיום המדינה הזאת. נמאס. וגם אצלם בליטא ובלובביץ' וב, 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 וברוסיה לא, לא כולם היו חרדים עם כל הבלוף שהם מספרים לנו. כל היהודים הקומוניסטים, טרוצקי ולנין וכל אלה, לא זכור לי שראיתי אותם עם תפילין אי פעם. אז הטעם הארור הזה, שאם יעשו ויקיימו את ציווי רבותינו, וציווי התורה, את ציווי התורה לכבוש את הר הבית ושזה יהיה בידינו ושיש שם בית מקדש אז, אז אולי יש להם איזה חשש שאנחנו לא נעמוד בכל הקריטריונים שלהם? מי הם בכלל? הם יושבים שם בניו יורק ומחלקים פה הוראות. וזה אותו טעם, אותה שיטה, שבעצם במסווה של חרדיות ובמסווה של, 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 של דתיות, יש שנאת ישראל חולנית, שעם ישראל הם לא טהורים מספיק מבחינתם. שזה דוקטרינה נוצרית, זה לא דוקטרינה יהודית. זה לא דוקטרינה יהודית. להתייחס לעם ישראל כטמאים, שלא, אסור שיעלו, יטמאו את, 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 את ארץ הקודש. ואותו דבר הם עשוי עם הקמת המדינה. באותן טענות של שקר בדיוק. זה שיטה אצלה. זה שיטה במסווה של חרדיות. להכניס ערס ושנאת ישראל וביקורת כלפי, כלפי מי שעושים ושנאה כלפי המצוות ושנאה כלפי המצוות אם יש מצווה לבנות את, הרבה, לבנות את בית המקדש ויש מצווה לבנות את ארץ ישראל ויש מצווה לגור בארץ ישראל מה זה התירוצים האלה? אולי וזה? ככה הם מבטלים אפשר לבטל את כל התורה במין חרדיות של, של שקר ומעבר לזה שההונאה בזה היא הרבה יותר חמורה כי הם יכולים למכור את הסיפור הזה לאנשים, רק לאנשים שיודעים מעט מאוד לגבי יהדות את התדמית הזאת החרדית הדואגת לטוהר הארץ והמצוות וזה שהכל צריך להיות כמו מלאכי שרת רבותיי התורה לא ניתנה למלאכי שרת וההתנגדות של חב"ד ל, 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 לכל התהליך, לתהליך של הקמת המדינה, וגם לתהליך של עלייה להר הבית. זה ערש ערמומי של נחש, של נחש, שיכול להתקבל רק על דעתם של אנשים שלא לומדים תנ״ך, שלא יודעים את הכתובים עצמם, שלא יודעים מה היה בבית שני. שלא יודעים על תקופת עזרא ונחמיה. הם לא מבינים שאם היה כשיטתם של חב"ד, מבחינתם גם את ספר נחמיה ואת ספר עזרא הם מתנגדים אליו. כי כשנחמיה ועזרא עלו להקים לבנות את בית שני, הדור שהיה איתם לא היה יותר חרדי מהדור שלנו. הם לא היו יותר פרום, הם לא היו חב"דניקים מי שעלו להקים את בית שני. הם היו אנשים שקרובים מאוד לחילונים. הם היו במובנים מסוימים עוד אפילו יותר חילונים מהדור שלנו. היו נשואים לנשים נוכריות. היה בלגן שלם, עם שמות משפחה בבלים. נכון? נכון, אלון? ובכל זאת הם עלו לארץ. והם היו, תאמינו לי, הציונים לא היו יותר דתיים מהם. לא היו פחות דתיים מהם. כל מיני עבודות אלילים שהיו שם ומי יודע מה. ובכל זאת הם בנו את בית המקדש. הם אלה שבנו את בית המקדש. אתם חושבים שמי שעלו שם בהר הבית ובנו את בית המקדש היו יותר טהורים מהציונים שחב"ד כל כך מודאגים מהם? תשכחו מזה. אז חב"ד, בערמומיות שלהם ובשקר שלהם מתבססים את עצמם שהציבור שהם מדברים עליו לא יודע אפילו את ספר עזרא ונחמיה. זה אנשים שהם אומללים, שדדו מהם את כל היהדות שלהם, את כל הידע שלהם, על, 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 על מה באמת היה בהיסטוריה. ועל הרקע הזה, על הכר הזה, הם יכולים למכור את הסיפורי מעשיות שלהם. אז שתדעו, חב"ד לא מתנגדים רק לעלייה להר הבית בימינו. מבחינתם... הם מתנגדים גם על עזרא ועל נחמיה, הם מתנגדים לתנ״ך! הם מתנגדים לתנ״ך עצמו! הם כופרים בתנ״ך! עם כל, הש... עם כל השקרים שלהם. מי יודע איזה אינטרסים הם, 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 הם מייצגים תחת התחפושת החרדית הזאתי, תחת משיחי השקר האלה. זה תחפושת שאם לא הייתי... עם... אם לא, אם לא הייתי, אם עליה דה מסתפנה, אם לא הייתי חושש להגיד, לא שאני חושש מהם, חושש מההשלכות. הייתי אומר שזה הוותיקן בתחפושת. הקים לנו איזה דחליל כזה. דחליל ו ותיאטרון בובות שהם משתמשים בו בשביל לעכב אותנו. ומתבססים על זה שאנחנו לא יודעים אפילו את היסודות של, ה של ההיסטוריה שלנו. רבותיי, מי שעלו על הר הבית בימי בית שני לא היו יותר טהורים ממי שעולים היום. אם היה תלוי בכתות הרעות האלה לא היה גם נבנה בית שני. אז שקודם כל יבואו דין ודברים עם עזרא ונחמיה, גדולי הצדיקים בעם ישראל. איך אנחנו מקבלים את הדברים האלה? איך לא פתחו מעולם את הפה, את הפה כנגדם? ואל תבינו לא נכון. זה לא שאני ממציא פה משהו מעצמי איך אני יודע את הדברים האלה כי אני למדתי בספרים של הרב קלישר ולמדתי בספרים של הרב טייכטל זה כתוב שם שחור על גבי לבן ודע מה שתשיב לאפיקורס הם כבר הכינו לנו את כל התשובות זה חרפה זה כזה ביזיון זה כזה זה כזה זה כזה אה, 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 בושה שיש כאן מיליון דתיים בתי מדרש ממומנים, אנשים יושבים כאן, יושבים וכביכול תורתם אומנותם ומה שאתם לא רוצים, לא יודעים תנ״ך! לומדים גמרא כל היום, לא מבינים מילה ממה שהם לומדים. אחר כך צריך לדבר על, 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 על יסודות תורת ישראל בפייסבוק, כמו קבצן. כמו קבצן בשידורי פייסבוק. לאסוף כמו, כמו קבצן את כל הספרים שזרקו לך מבית המדרש. אז אלון, לא, אני לא מפרסם, כי כאן יש לי איזשהו מוניטור, אני בן אדם פרטי. המקצ... אני לא רב, המקצוע שלי הוא לא רב, למה? כי הממסד לא ייתן לי שקל על הדברים האלה. אני, הייתי... אני צריך ללמוד כל הדברים על חשבוני, ויש לי גם, יש לי גם את חיי הפרטיים. והם חוגגים. חוגגים, מי שרוצה חב"ד מסודר לכל החיים, יכול לשבת בית חב"ד ללמוד את הכתבים של, ה של המפוברקים שלהם מלובביץ' שלא הוא בעצמו כתב אפילו, הם כתבו בפס ייצור ואז הוא מסודר, אבל מי שרוצה לדבר על הרב קיישר צריך לדבר בפייסבוק, במחתרת אין, זה לא נתפס עכשיו מה עוד לגבי חב"ד? כשקראתי על... קצת ביררתי על השיטה שלהם בנוגע... או הארורה שלהם בנוגע להר הבית, הערמומית, הערמומית לגבי הר הבית. גם, זה כמו... זה כמו ה, זה כמו הוותיקן. הם אף פעם לא בדיוק מעורבים. הם אף פעם לא בחוד החנית. אנחנו לא מתנה... לא... אנחנו מתנגדים עקרונית לעלייה להר הבית. אבל ראיתי דבר שהדליק אצלי נורה אדומה. וראיתי שיחד עם ההתנגדות שלהם לעלייה להר הבית הייתה להם התנגדות גם לדבר שהיום הוא לא כל כך רלוונטי בגלל שעבד עליו הקלח אבל זה שהייתה תקופה שבה היו חפירות באזור הר הבית חפירות ארכיאולוגיות באזור הר הבית והם החב"ד התנגדו לעניין הזה ובהתחלה לא ייחסתי לזה יותר מדי חשיבות, קראתי את זה פה, הנה אה, אני לא, אני כבר לא זוכר אם זה מוויקיפדיה או מישהו, זה מחבדפדיה אבל בכל מקרה אה, כמו כן את ריה מלובביץ' כתוב פה רבי, אני לא מכנה אותו רבי, אנחנו, אנחנו צריך, צריך להיזהר מלתת את התואר הזה למי שלא ראוי אה, נגד החפירות הארכיאולוגיות בהר הבית המילובביץ' הגיע מסרים ברורים ותקיפים לכל הנוגעים בדבר ושלש בתכלית את רעיון החפירה תחת בית המקדש. במכתב שזה דורש המילובביץ' לבטל את התוכניות האלה, כשהוא מוסיף אה, בכתב אה, ידו הלא אה, אה, קדוש בעליל, בסיום הקטע הראשון של המכתב, כולל ועיקר שבטלה התוכנית לחפור מתחת לבית המקדש מחילות. עכשיו, בהתחלה, בן אדם שיקרא את זה הוא יחשוב, כן, כמו שהם תמיד מציגים את זה, כל מי שיוצא נגדם, הוא איזה חילוני, הוא איזה קויפר, הוא איזה, הוא איזה אפיקורס, אה, אנשי דלא מעלה, אה, כן, אה, אקדמאים אה, חילונים. אז אתה יכול לחשוב, כן, זה כל מיני ארכיאולוגים ש... ש אה, מהעמיתה, מהאקדמיה, שרצו לעשות נגד הדת ולחפור שם בניגוד להלכה וכולי, ככה זה משתמע. ואז נזכרתי שראיתי כבר בנוגע לחפירות האלה במקום אחר. וראית, נזכרתי, שמי שכותב עליהם זה הרב גורן. והרב גורן כותב על זה מזווית אחרת לגמרי. כי מי שהיה חלק מצוות החפירות, היה הרב גורן. הרב גורן בעצמו, זאת אומרת, מי שנמצא פה בצד השני של המנהרה הזאתי, זה הרב גורן. והוא לקח חלק בחפירות האלה. אז בואו אני אקרא לכם מה כותב הרב גורן. ואתם תתחילו להבין איך הקאט הזאת פועלת. וכי אם אתם זוכרים, לפני כמה שבועות, אנחנו דיברנו על האירוע הזה. דיברנו עליו, ואני הייתי, אני הייתי מזועזע, אני חושב שזה היה אחד השידורים הראשונים שעשיתי על הספר של הרב גורן. אמרתי לכם, חבר'ה, אני קורא פה דבר ואני באמת, אני לא תמים. אני לא תמים, אני אה, יכול להאמין כמעט כל דבר על הממסד. בפרט על המשרד של מדינת ישראל, שבהקשרים האלה כמעט לא, לא יחצה שום קו. ו אבל עדיין, פה יש דבר שעוד טרם שמעתי כדוגמתו. וזה שכשהרב גורן עסק שם בחפירות, משרד הפנים ומשרד לביטחון פנים של מדינת ישראל נהג בצורה פשוט בלתי רציונלית בהקשר הזה. יצא נגד הרב גורן בכל דרך והיה שר פנים דתי. אוקיי? היה שר פנים דתי באותה תקופה. אה, אולי זה נקרא שר משטרה אה, אז. אה, וממש בצורה לא, לא רציונלית המדינה פעלה עד כדי כך שהוציאו לעיתונות הודעה שבמהומות עם הערבים תחת הרקע הזה של החפירות בהר הבית אה, נהרגו שני, אה, אה, שני אה, אה, ערבים על ידי פורעים יהודים במהומות שהתפתחו שהת, שם. והרב גורן אומר דבר שאותי הוא עדים. הוא אומר, האירוע הזה לא היה ולא נברא. לא היה ולא נברא. זה פשוט אירוע שדווח לתקשורת כשקר. אף אחד לא מת באותו יום. וזה כבר מבחינתי היה... שמעתי הרבה דברים, אבל דבר כזה זה כבר חדש לי. שמדינת ישראל מתנהלת כמו צפון קוריאה ומדווחת על אירוע של שני אנשים שמתו ופשוט לא התקיים. והוא כותב את זה פה בספר שלו, תחת הכותרת יחסה העוין של משטרת ישראל לתפילות יהודים בהר הבית. יחסה העוין של משטרת ישראל, אני קורא לכם את מה שכותב הרב גורן. יחסה העוין של משטרת ישראל לתפילת היהודים בהר הבית התבטא גם בהרמת מכשולים גדולים לחפור מתחת להר הבית. עכשיו הרב גורן זה מדהים הוא מבין שמישהו פועל מאחורי הקלעים למנוע ממנו, למנוע ממנו לעשות את המהלך הזה, למנוע לחפור, לגלות, לגלות דברים בנוגע להר הבית. אבל הוא לא מעלה על דעתו שיכול להיות שגם מאחורי המשטרה, מה שהוא רואה כמי שמציב בפניו את המחסומים, יכול להיות שעומד גורם אחר. אתם מבינים? הרב גורן, כשהוא כותב פה בספר שלו, מבחינתו, מי, ש, מי שממנו הגיעו ההוראות אה, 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 לעצר את צעדיו, מבחינתו זה המשטרה. הוא לא מעלה על דעתו שמאחורי המשטרה יש גורם אחר שמשתמש במשטרה נגד הדבר הזה. אתם מבינים? והוא כותב ככה: יחסה העוין של משטרת ישראל לתפילת היהודים בהר הבית התבטא גם בהרמת מכשולים גדולים לחפור מהר, מתחת להר הבית, מצידו של הכותל המערבי. ומבחינת הרב גורן, מי שהרים את המכשולים האלה זה המשטרה. עכשיו, אנחנו מתחילים להגיע לנושא שהוא, אני חושב שהוא יהיה סוג של בניין אב כזה להבין את, את השיטות. אבל זה נושא היחסים של הרב גורן עם חב"ד. אוקיי? ודרך כך היחסים של הרבנות עם חב"ד ביחסים של הרבנות הצבאית עם חב"ד, אוקיי? <Okay>? וכדי uh, להגיע למחילות של קודש הקודשים, חפרנו שם בסתר במשך חודשים רבים, כותב הרב גורן. זאת אומרת, כשאנחנו קוראים שהרבי מחב"ד התנגד לחפירות בהר הבית, אנחנו צריכים להבין שהוא התנגד, לא לך, זה, זה, זה באתר של חב"ד לא כתוב מי הם החופרים? אבל החופרים שהוא התנגד אליהם זה הרב גורן. זה לא, אקד... זה לא ארכיאולוגים אקדמיים, אוקיי? אז יש פה מלחמה שאפילו משתמע פה מהספר של הרב גורן, שהרב גורן לא יודע מי נלחם נגדו. מלחמה בין חב"ד לרב גורן. אוקיי? על נושא ההר הבית. והוא אפילו לא יודע מי עומד בצד השני של המנהרה ומי ו... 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 עומד בצד השני שם ונלחם נגדו. אוקיי? Okay? אז חפרנו שם בסדר במשך חודשים רבים ולבסוף בגלל קנוניה פוליטית שנרקמה אז הרב גורן מבין שכבר יש נגדו קנוניה הוא הבין הוא, הוא, הוא הרי היה מקושר הוא היה מקושר לבגין הוא היה מקושר לכל לכל הגורמים הבכירים ביותר בממשלה הוא גם כותב שאחרי Uh, כל הסיפור עם הר הבית בעצמו, עם דיין. הוא שוחח עם דיין, והוא כמעט קיבל את הרושם שגם דיין בעצמו לא יודע מה קרה באמת. לא יודע למה הם, למה הם, למה הם החליטו למסור את, ה, את, ה, את, ה, את, ה, את המפתחות. הוא אומר לו, הרב, אני יודע שאתה חושב אחרת, אבל שתדע, זה לא היה בשליטתי. הוא כותב פה את זה, הרב גורן. ומשתמע שהוא לא רואה בדיין האחראי. אלא שיש איזשהו גורם, איזשהו גורם סטריד, שמושך בחוטים מאחורי כל הדבר הזה. אבל הרב בוגורן פה חושב שהקנוניה נרקחה על ידי המשטרה. והוא, אבל הוא בכל מקרה, הוא מבין שמישהו פועל כנגדו. בחפירות מתחת להר הבית אפשרה המשטרה לשליחי הווקף המוסלמי לרדת ולהתפרע במחילות ולאיים על חיי החופרים היהודים. ובמקום לעצור את המתפרעים הערבים, עצרו את היהודים ששמרו על החופרים. למה? כי זה מסתדר עם כל השיטה. אסור להקנית את האומות, אסור להתגרות באומות. אם היהודים עושים משהו, זה הם מתגרים, זה הם לא בסדר. יש פה התגרות באומות. כל זה בזמן שכל ההתגרות הזאת, כל הסצנה הסצ... הזאת, היא מבוימת לגמרי. היא מבוימת לגמרי כי בתכלית, לא הוואקפור מתנגד כאן. יש גורמים אחרים שמתנגדים לריבונות שלנו בהר הבית וליכולת שלנו לאכוף פה ריבונות כמדינה, כגורמים רשמיים במדינת ישראל. אתם מבינים את העניין? והוא לא מבין, הוא לא מבין מה קורה, הרב גורן. מה, מ, מ, מי מושך בחוטים פה בעניין הזה? ולא עוד, אלא, 아, אז עצרו את היהודים ששמעו על החופרים. בקיצור הוא מדווח כאן על העניין הזה שאף אחד לא נהרג באותו יום והתקשורת דיווחה על, על העניין. עכשיו זה שופך לנו אור אחר לגמרי על מה שחב"ד מתהדרים בו שהם חיבלו ב ביכולת וברעיון וב החפירה תחת בית המקדש. זאת אומרת הם מראים לנו רק חלק מהתמונה אבל התמונה המלאה היא אחרת לגמרי. אתם מבינים? זאת אומרת וככה <אנ> באופן הזה זה רק דוגמה קטנה לאופן ההתנהלות ואופן ההתנהלות המגמתית והערמומית של הכת הזאת נגד הקהולה. ומה שכל כך קשה לאנשים להבין בהקשר הזה, זה שקשה להם מאוד לקבל את העובדה שיש ארגון שפועל למטרה מטרתית, תכליתית. מתוך אג'נדה, מתוך אידיאולוגיה, מתוך דוקטרינה מבפנים, לעוות את הסדרים. זה דבר שלאנשים קשה מאוד להבין, וקשה מאוד גם לראות אותו עד שלא מראים לך אותו. עד שאתה לא מבין, עד שאתה לא רואה את כל קורי העכביש של המערכת הזאת. אוקיי? <אח> okay? אז הרב גורן, הייתה לו טעות מאוד גדולה בנוגע לחב"ד. <אח> הוא לא הבין שהם אלה שפועלים נגדו. <אח> ו... אנחנו הלוסנו <אנ> אנחנו רגילים להגיד הימין רגיל להגיד לא היה צריך לתת להם רובים זה היה טעות של רבין שהוא נתן להם רובים זה היה טעות של רבין שהוא הכניס אותם פנימה ונתן להם אוטונומיה ונתן להם את כל הזכויות שהם בעצם נתן להם להגיד מדינה פלסטינאית בלב מדינת ישראל אבל הרב, רב רבותיי ברמה הרוחנית מה שקרה לנו עם חב"ד זה לא שונה בהרבה אנחנו הרבנות שלנו מתוך ותרנות, מתוך אה, חוסר הבנה של מה הקטל או, או אולי מתוך אינטרסים פוליטיים או אפילו כלכליים. פתחו בפניהם את הדלת. הרב גורן פתח בפניהם את הדלת. הוא עזר להמון המון המון אה, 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 נציגים חב"דים להיכנס ולהסתנן לתוך הרבנות במדינת ישראל. תקראו על הרב גורן והיחסים שלו עם חב"ד, חב"ד באתר חב"דפדיה מציינים את זה, מציינים את כל שמות הרבנים שהוא הפך אותם להיות רבני ערים. רבנים של חב"ד, שהוא פעל לטובת המילובביץ' להכניס אותם ולקדם אותם ברבנות. ובאותו אופן כשהרב גורן כותב בעזות מצח, בצורה, בחציפות שאין כדוגמתה הוא כותב בספר שלו נגד רעיון בניין הבית והוא כותב על הרב קלישר ועל החתם סופר ועל רבי עקיבא איגר ועל כל גדולי ישראל אבל ורעות רוח כל אלה שמדברים על בניין הבית בזמננו הוא עשה את זה לגחמת הכת של חב"ד כי הוא באיזשהו שלב באיזשהו שלב פנה לכרוע ברך בפני הכת הזאת בגלל העוצמה הפוליטית העצומה שלהם שאנשים אפילו מתחילים לתאר אותה איזה עוצמה פוליטית יש לכת הזאת על הממסד הדתי שלנו במדינת ישראל? הם לא, ולא רק הדתי, ולא רק הדתי רבותיי, יש להם עוצמה פוליטית מטורפת, מטורפת על, גם על דרג, דרגים וממסדים אחרים פה במדינה. ויחד הם מהווים צינור לגורמים שהם גם גורמים זרים. כי הם משרתים את האינטרסים של גורמים זרים. בהלכות הפיקטיביות שלהם בנוגע לריבונות ועצמאות ישראל. אז זה לא רק משחק של מתי מחלקים משלוח מנות ואיך המנהג. אנחנו לא מדברים פה על פיצ'פקס, אנחנו מדברים פה על כל הסדרים במדינה. אנשים חושבים שבתי מדרש זה משחק ילדים, שהתודעה היהודית שלנו זה משחק ילדים, זה לא. זה נוגע לאיך דברים מתנהלים כאן, ואם יש לנו ריבונות או אין לנו ריבונות. עכשיו, אז זה בנוגע להר הבית. זה בנוגע לכל, ה, לכל האופן שבו הם הכפיפו את הרב גורן לשיטתם וממי שהיה פעיל ל, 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 לשחרור הר הבית, פתאום כותב אה, לדבר על בניין בית המקדש בזמנו זה אבל ורור רוח מה הרב גורן לא קרא את הרב קלישר, לא למד ברב קלישר? לא למד את הרב טייכטר? אז פעל, פעל להסתרת הספרים ולחבלה ולהרחקה של הציבור מהספרים הללו. לגחמת הכת חב"ד ואחר כך הוא מתפלא שלא נותנים לו לחפור בהר הבית. זה מה שקורה זה מה שקורה כשחוברים עם אנטי ציוני. אז זה לגבי עניין הר הבית והשיטה הרעה שלהם לגבי הר הבית. עכשיו, החלק ה ה ה האחרון שהייתי רוצה לדבר עליו זה חלק חשוב מאין כמוהו, אולי החשוב ביותר במובן מסוים, אבל לא נקודה האחרונה שהייתי רוצה לגעת בה. וזה עניין פנימיות התורה. רוב הציבור בארץ בכלל לא יודע מה זה פנימיות התורה. הוא לא מבין שזה חלק אינטגרלי של היהדות שפשוט נשדד מהם. נשדד, הוחרב. הגורמים האנטי-ציונים נלחמו מלחמת חורמה נגד פנימיות התורה האמיתית ונגד כל מי שעסק בה. אוקיי? ופנימיות התורה אני מתכוון לזוהר הקדוש, אני מתכוון לתורת האריזה ולכל מה שנגזר ממנה בעבודת השם. בזמננו יהדות ורבנים שהם לא בקיאים במקצועות הללו, אין בכלל לדעתם שום, שום משקל. זה לא שייך בדור שלנו שיהיה גדול דור בלי שהוא יודע את הכתבים הללו ובקי בהם. ולא שייך רב שהוא אה, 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 י, יקבל את התואר רב, והוא לא בקיא בכתבים הללו. חד וחלק. חד וחלק. אז באמת אתם צודקים, מה? אז זה כמעט פוסל את כל הרבנים שיש לנו היום. אולי, אולי, אולי אה, אחד, אחד ב... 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 במיליון איש יש כזה. נכון? מה לעשות? חירבו לנו את התודעה. זה כמו למשל... שבזמן חז"ל, הקראים לא ראויים לקרא רבנים. למה? כי הם לא לומדים גמרא והם לא לומדים משניות. אז הממסד כאן יצר איזה שהם, גם באותו אופן התנהלות, באותן שיטות כמו שהם עשו לעניין הר הבית, באותן שיטות שהם עשו לעניין המקדש, באותן שיטות שהם עשו לעניין הציונות, הם חיבלו בתודעה של הציבור לגבי מה זה פנימיות התורה והחשיבות שלה. ושיקרו וסילפו לאנשים כאילו אסור ללמוד, כאילו רק מגיל 40 וכולי וכולי. עכשיו בסדר, אתם לא רוצים ללמוד, אין בעיה. אתם חושבים שלא כל אחד יכול ללמוד, גם אין בעיה. אתם רוצים להיות עמי ארצות, אין בעיה. אבל אל תמניחו לנו פה גדולי דור שלא יודעים. אם הם לא יודעים, אז הם לא גדולי דור. חד וחלק. עכשיו, מכל הכתות הרעות האלה, מכל הכתות הרעות האלה, שזה לא, לא ייחודי רק לחב"ד העניין הזה. אבל חב"ד הגדילו והרעיבו עוז לעשות דבר שאף אחד לא העז. אף <אז> כת <אז אז קט> אחרת לא העזה לעשות מרידה כזאת נגד, נגד, נגד האמת כמו שחב"ד עשו. שזה מה שנקרא על כיסאו לא יושב זר. הם בראו לעצמם פנימיות תורה פקטיבית. פקטיבית, שקרית. ועשו מעצמם משיח. וזה פשע שאי אפשר בכלל לתאר אותו כדוגמתו. שהם טוענים שהטניה שלהם וה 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 והכתבים שלהם זה פנימיות התורה ולא צריך זוהר ולא צריך כתבי אריזה? זה מרידה של עבד כי ימלוך לא... שלא הייתה כדוגמתה. אנשים, אנשים לא מסוגלים להבין את ההשלכות של מה שאנחנו מדברים עליו. אבל המרידה שלהם לבטל את פנימיות התורה האמיתית וללכת לספר לאנשים שהכתבים שלהם המשובשים שהם בעצמם לא מבינים מילה ממה שכתוב בהם זה פנימיות התורה האמיתית? זה מרידה וזה כפירה שאי אפשר בכלל להעלות אותה על הדעת ומה, ו, וכל ה, השיטה המשובשת שנגזרת ממנה כל הרעיון הזה שלהם ש, ש, שיש אדוננו נשיאנו ו, ולהפוך את היהדות למין אפיפיורות כזאתי של אדמו"ר מנותק שמעולם לא היה צריך אה, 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 לעמוד בשום אתגר בחייו לא היה צריך להיאבק על שמירת שבת בעצמו בחייו הוא זה שקובע לכל היהודים מה לעשות ומה לא לעשות שיש איזה מין היררכיה מכוערת כזאת של פשוטי עם וגדולים שהפשוטים צריכים להתבטל, להתבטל כמו אספסוף לגדולים כמו, כמו, כמו הקהילה הנוצרית לאפיפיור? מי שמע על דבר כזה ביהדות? רבנים אמיתיים, אנשים חושבים שיש קשר בין חב"ד לברסלב שזאת חסידות וזאת חסידות זה, זה רק נובע מתוך חוסר הבנה מוחלט אם יש ביהדות אמיתית <אח> <אח> אמונה בצדיקים, אמונה בגדולים, זה לא בגלל מין היררכיה אפיפיורית כזאת זה בגלל שאחד מוביל את השני כמו מדליק נר מנר. להיות גדול כמוהו. לא גדול כמוהו, אבל לגדול, לגדול ולשאוף ולתת את הכוחות. לא במין היררכיה צבאית כזאת, אפיפיורית. האופן שבו הם מציגים מין שלמות כזאת, כאילו יש מין שלמות כזאת ויש איזשהו מודל מושלם של מין אפיפיור או אדמור כזה שהוא לא טעם טעם חטא מימיו והדבר הזה זה איזשהו אידיאל, זה שקר וכזב, אין דבר כזה. בשביל שכל עם ישראל ישמור את התורה והמצוות, הדבר היחיד, הכלי היחיד שיכול לתת דבר כזה, זה ערבות הדדית. אין, אף אחד מאיתנו לא יכול לשמור את כל התרי"ג מצוות. כל הדוקטרינה, כל התיאולוגיה שלהם היא תיאולוגיה נוצרית, היא לא תיאולוגיה יהודית, היא, דוק, היא דוקטרינה של שקר. ולא כאן זה המקום להתחיל להיכנס לכל, ה, לכל, לכל הקרביים של, של השיבושים שלהם. בדרך אגב גם הסיסמה הזאת שלהם, היחי אדוננו, זה רק מה שאנשים לא יודעים תנ״ך. איפה, מה המקור של זה? מאיפה מגיעות המילים האלה? זה מגיע מהסיפור של שלמה, שלמה המלך. כשהיה אדוניהו, אז זה לא ייאמן, הם, הם, הם אומרים את הסיסמה הזאת שלהם, נראה שהם אפילו תנ״ך הם לא יודעים. זאת הייתה הסיסמה של המורדים נגד דוד המלך. יחי, יחי המלך אדוניהו. שמה מופיע בפעם הראשונה בכתובים, בתנ״ך, בנ, בנביאים, המילים האלה. כשאדוניהו מרד נגד דוד ורצה לעשות את עצמו מלך, רצה לעשות את עצמו משיח שקר, ורצה להרוג את שלמה המלך, משיח השם האמיתי, מלך האמיתי מבית דוד, שלא זכות הבכורה ולא זכות המלוכה, אז הם, האנשים של אדוניהו, צעקו שם יחי המלך. זה המקור לצעקה של חב"ד. הם צועקים אני שקר אני שקר, כך הם צועקים. הם צועקים את זה, הם צועקים שהם שקר. כי הם לקחו את הסיסמה שלהם מהסיסמה שצעקו המורדים נגד דוד המלך. יחי המלך אדוניהו. תבדקו, ת ת ת תראו מה כתוב בתורה. מה כתוב ב ב ב בספרים. חייבים אז בואו נתחיל לגזור את המסקנות פה כתוב לא נבנתה צור אלא מחורבנה של ירושלים כל הבניין הזה של הקליפה של הקליפה האנטי ציונית, האנטי פנימיות התורה, האנטי האמת, האנטי הר הבית, האנטי הכל, היא נבנתה רק מדבר אחד, שאנחנו נרדמנו בשמירה. אנחנו נתנו להם, שבמקום שבפתח שב� תקווה ובראשון ובבאר שבע יהיו בתי מדרש של הציונות, ובתי מדרש של הרב קלישר, ובתי מדרש עם ספרים של הרב אלכלה, קל... אנחנו נרדמנו בשמירה, נתנו להם לבנות בתי חב"ד. ואנחנו, המסקנה של הדבר הזה שאנחנו חייבים אלטרנטיבה. אלטרנטיבה ישראלית, אמיתית, יהודית, דתית, שהיא בעלת הבית פה. ולהוציא החוצה את כל הכתות האנטי-ציוניות האלה, האנטי-בניין הארץ, ואנטי-פנימיות התורה האמיתית, להוציא את הדבר הזה החוצה. ושזה יחזור לפרופורציה האמיתית שלו. אי אפשר יותר לקבל את הדבר הזה של העבד כי ימלוך. את התדמית הזאת החרדית המזויפת שמסתירה אנטי ציונות ואינטרסים של גורמים זרים. אי אפשר יותר לקבל את זה. חייבת להיות אלטרנטיבה יהודית אמיתית במדינה וזאת המסקנה בשורה אחת של כל השידורים הללו. מה צריך להיות כאן. וחייבים להבין, יש פה יחס של שורש וענף. מה שקורה על בתי המדרש משליך על כל מה שקורה בארץ. זה שבהר אה, אה, הבית משתוללים הוואקף ומשתולל שם ירדן ואש"ף וחמאס זה תוצאה ישירה של מה שקורה בבתי המדרש. זה שאנחנו היום עומדים דום לזכר אה, אה, אלפים של אנשים שנפלו פה במלחמות שחלקן לא היו הכרחיות זה תוצאה ישירה של ההפקרות שקורית פה. וכל המצב וכל האנרכיה פה בארץ שיש ארגונים כמו אש"ף שקוראים לישראל הישות הציונית המדינית זה יחס ישיר לזה שכתות שממומנות על ידינו קורות לנו ככה. אנחנו חייבים להתעורר ואנחנו חייבים לדבר, להבין שכשהם מדברים על אנטי ציונות הם מדברים נגדנו. הם מדברים נגדנו, הם מדברים סרה נגדנו, לא נגד שום דבר אחר. אנחנו לא מתבוננים מהצד פה, אנחנו צד בדבר הזה. ואנחנו להפקרות הזאת חייבים לשים סוף. אם אנחנו לא רוצים כל שנה להוסיף עוד ועוד ועוד ועוד, ועוד למניין של הנרצחים, הנהרגים של היום הזה, אנחנו חייבים להתחיל לקחת את עצמנו בידיים. וחייבים להתחיל להבין את האחריות שלנו למקום שאנחנו נמצאים בו. לא להפקרות, וההפקרות מתחילה בבתי המדרש, רבותיי. אז חברים, המשך יום נעים, כל טוב, מקווה שהשידור הזה על הטובה. כל טוב.